אם הרבי נחמן האמין בשיצורה במיסטיקה, מה זה ארוחה מיסטיקה? אסטרולוגיה, קלפים, תשובה, אני נותן לך את התשובה, תשובה. רבי נחמן לא האמין, הבין שיש דברים שהם הרבה יותר מטורפים מכל מה שהזכרת עד עכשיו, אבל לא במיסטיקה. לא. המיסטיקה, כל הרעיונות שלה, יש מאחורי זה רעיונות נוספים. הם, רבי נחמן, הבין שהם נכונים. מיסטיקה, מיסטיקה. יש לרבי נחמן שהוא כותב על ה... בתקופתו היה מלא אנשים שעשו ניסים. אז לא, ניסים, רבנים אחרים שהיה להם תחרות, איזה רב עושה יותר ניסים? אבל אצל הדתיים בתחרות של הרבנים, לאיזה רב צריך ללכת? למי שעושה יותר ניסים, מי שיש לו ברקע יותר ניסים. מי שכאילו יותר סמכות. לא, אצלהם בתקופה שלהם אצל האדמורים, שאיזה אדמור עושה יותר ניסים? מי איפה יש יותר סיכוי, כן. אז רבי נחמן אמר, אתה יודע למה הם עושים ניסים? כי הם פשוט אנשים מאמינים שהם עושים ניסים, ואז הם כאילו רואים את הניסים שהם מאמינים שהם... הוא כתב את זה בספר. מה זה ניסים? כאילו איזה מוגמר... רבי נחמן התלוצץ עליהם, צחק עליהם, לא אפשר לראות, לצאת, צחק. טוב, הבנו את הנושא. מה?